בתורה ח' חלק שני, התורה שנקראת תיקות הוכחה, ומקובל בברסלב שהתורה הזאת היא נקראת הצוואה של רבנו, מכיוון שרבנו אמר את התורה הזאת שבועיים וחצי לפני פטירתו, שזה היה ראש השנה האחרון בחיי רבנו, זה היה תף קוף עין, לפני 205 שנים, והתורה הזאת נאמרה בדרך נס, כי רבנו היה כבר במצב שעל פי הטבע הוא כבר לא היה יכול להגיד דברי תורה, הוא הרגיש מאוד מאוד לא טוב, שבועיים וחצי אחרי זה הוא נפטר, והגיעו ציבור גדול, אז היה למעשה השנה היחידה שרבנו היה באומן, בראש השנה. והגיעו ציבור גדול להיות בראש השנה יחד עם רבנו, כפי שרבנו כבר בחייו אמר על גודל התיקונים של ראש השנה, אבל הוא לא היה במצב שהוא יכול להגיד תורה. ואז רבי נתן ניגש לרבנו ואמר לו, רבנו, העולם מחכים שתגיד תורה. אז רבנו היה כל כך חלש, שהוא עשה לו תנועה עם הידיים, מה אני יכול לעשות? אז רבי נתן אמר לו, הקדוש ברוך הוא כבר עשה איתנו הרבה ניסים. ואז שרבנו שמע את זה, אז הוא אמר לרבי נתן, תיקחו אותי עם המיטה. הוא היה כל כך חלש, שהוא אפילו לא יכל להתרומם, אז הרימו את רבנו מהמיטה, הושיבו אותו על כיסא, ולקחו את הכיסא אל הציבור, ורבנו התחיל להגיד, בקול חלש מאוד, התחיל להגיד את התורה הזאת, וכמו שרבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא כבר עשה איתנו הרבה ניסים, התורה הזאת נמשכה 3.5 שעות. וזה אחד התורות הארוכות בליקוטי מוהר"ן, וכך רבי נתן כותב, שבתורה הזאת, רבנו כבר ידע שהוא עומד להיפטר, לכן בתורה הזאת הוא אמר יסודות מאוד גדולים, שלמעשה מלווים אותנו בעזרת השם עד ביאת משיח צדקנו. ובתוך התורה הזאת שיש בה הרבה מאוד יסודות, הרבה מאוד פרטים, אחד הנקודות המרכזיות שרבנו עומד עליהם בתוך התורה, זה נמצא באות ח', זאת אומרת זה כבר באמצע התורה, הבן אומר, וצריך לחפש ולבקש מאוד אחרי מנהיג אמיתי להתקרב אליו. ומדוע זה כל כך חשוב? אומר הבנו, שיש רוח הקודש, בחינת רוח הקודש למנהיג האמיתי, וכל מי שזוכה להתקרב למנהיג האמיתי, על ידי ההתקרבות אליו ניתקן ונתברר אצלו בחינת המדמה, על ידי רוח הנבואה של המנהיג. כי עיקר תיקון המדמה זה על ידי הצדיק. ורבנו חוזר ומדגיש, והוא חוזר בכמה וכמה לשונות, וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד אחר מנהיג אמיתי כזה, וצריך לבקש מאוד מהשם יתברך, שיזכה להתקרב לצדיק הזה, שיביא אותו לאמונה אמיתית ושלמה, ויעזור לו לבירור המדמה. זה אחד הנקודות העמוקות והמרכזיות של התורה הזאתי, וזה למעשה יסוד שרבי נתן כותב שזה אחד היסודות הגדולים ביותר שרבנו לימד אותנו והשאיר לנו עד ביאת משיח צדקנו. אבל צריך להבין מה רבנו אומר פה. כי הוא אומר פה דברים עמוקים, עמוקים מאוד, שאנחנו צריכים קצת להתבונן בזה, מה רבנו מתכוון בדברים האלה. הדבר הראשון שצריך להבין מה זה נקרא, רבנו אומר שלברר את המדמה זה על ידי צדיק אמיתי שיש לו בחינת רוח הקודש. מה זה המדמה? שרבנו אומר שצריך לברר את המדמה, למה הוא מתכוון? מה זה המושג הזה שנקרא מדמה? רבנו, מסביר רבי נתן, בהרבה מקומות, בליקוטי הלכות, מסביר רבי נתן, המדמה זה נקרא מה שנדמה לאדם שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. פירוש הדבר, אנחנו חיים בעולם הזה. העולם הזה זה עולם של הסתרות, הסתרות מאוד גדולות. ובאמת, מה כל יהודי בעצם רוצה? בפנימיות של הלב, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לדעת, באמת הנקודה הכי חשובה, שאנחנו רוצים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ואם נדע מה הוא רוצה מאיתנו, כל אדם שקצת מאיר באור האמת, אומר, אני מוכן למסור את הנפש. רק שאני יודע שזה מה שהשם רוצה. ברגע שברור לנו, הקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו,
אז יהודי, המקום של כל יהודי זה מסירות נפש. אני מוכן לעשות מסירות נפש, לעשות את רצון השם. מה הבעיה? הבעיה שהיצר הרע מבלבל אותנו בבלבולים מאוד גדולים, שאנחנו לא יודעים מה באמת השם רוצה מאיתנו. לכן, חז"ל אומרים שביום שהקדוש ברוך הוא, בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, כבר השתנו הרבה מאוד דברים בעולם, בכל הנהגת העולם והבריאה כולה. מדוע? כי על ידי התורה התגלה לעם ישראל, לכל הדורות, מה השם רוצה מאיתנו. אבל, מסביר רבנו, אומר, התורה מגלה לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, אבל בעד כמה? ברמה כללית. ברמה פרטית, בפרטי פרטיות, עדיין נשאר תחום שלם שאנחנו לא יודעים. אנחנו הולכים ברחוב, נתקלים בבעיות, בבית, עם האישה, עם הילדים, בעבודה, עם החברים. יש המון מצבים שאנחנו עוברים ומתמודדים איתם, אנחנו לא יודעים על כל מצב ומצב מה בדיוק הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אבל ברגע שאדם יש לו עירת שמיים, יש לו אמונה, ליהודי, רבנו אומר בתורה אחרת, רבנו אומר יהודי בקל מוסר את הנפש לכבוד השם. זה הנשמה שלנו, זה הפנימיות שלנו, זה מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. רק מה הבעיה? מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, והיצר הרע הוא חכם גדול מאוד, איפה זה כתוב שהוא חכם? בתורה זה כתוב. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. זה בגן עדן. היה לו ערמומיות בגן עדן. זה לא פשוט. להטות את אדם הראשון, לבלבל את אדם הראשון, זה לא דבר הפשוט. לבלבל את אדם הראשון. מסביר רבי נתן, בליקוטי הלכות, שהעבודה של היצר הרע הזה, להטעות אותנו ולבלבל אותנו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ויש לו עבודה גדולה מאוד בדבר הזה, והיצר הרע יכול לעבוד בהרבה דרכים, ובעיקר זה במחשבות שהוא נוטע בתוכנו. הוא נוטע בתוכנו מחשבות. ואז יש לו כזה רשות וגם כזאת חוצפה, שהיצר הרע יכול להגיד לאדם, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אז היינו מדרש תנחומה, כמעט מדרש פליאה. המדרש אומר שבשעה שאברהם אבינו לקח את יצחק לעקדה, אז עבר יום אחד, הוא הלך להר המוריה. בא אליו, כך אומר מדרש תנחומה, בא אליו הסמך מם, ואומר לו, מחופש בתור אדם, אדם צעיר. אומר לו, אברהם, לאן אתה הולך? אז הוא אומר לו, אני הולך ללמוד עם הבן שלי תורה. אמר לו, הסמך מם, אומר לו, אברהם, מה אתה משקר אותי? אני יודע שאתה הולך לעלות אותו לעולה, אתה הולך לשחוט את יצחק. אמר לו אברהם אבינו, נכון, אני הולך לשחוט אותו. אז אמר לו, הסמך מם, תראה, אתמול אמרו לך ללכת לשחוט אותו, ואתה חושב שזה הקדוש ברוך הוא אמר לך ללכת לעלות את יצחק לעולה. אז אני אגב עכשיו תדע לך, אני מלאך שהקדוש ברוך הוא שלח אותי להציל אותך, כי אתמול מי שאמר לך לשחוט את יצחק זה היה הסמך מם. אני באתי להציל אותך מהעבירה כזאת נוראית. אמר לו אברהם אבינו, אין אני שומע לך. גירש אותו. אם אנחנו מתבוננים במדרש הזה, זה פלא גדול מאוד. איזה רשות יש לסמך מם להטעות את האדם. ברוב חוצפתו, הוא בא לאברהם אבינו ואומר לו, תדע לך, מי שאמר לך אתמול לעלות את יצחק לעולה זה הסמך מם. אני מלאך שבאתי להציל אותך. הקדוש ברוך הוא שלח אותי להציל אותך. אברהם אבינו אמר לו, איני שומע לשום מילה ממך, תלך, הלך. אתה חושב שהסמך מם התייאש? אומר המדרש, חיכה עוד כמה שעות, בא ליצחק. אמר לו, יצחק, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך ללמוד תורה עם אבא. אמר לו, לא, אתה לא הולך ללמוד תורה עם אבא. אבא שלך הולך לשחוט אותך. אמר לו, יצחק, אם הוא רוצה לשחוט אותי, אני, מה שאבא שלי אומר ועושה, אני מקבל. אמר לו יצחק, אמר לו הסמך מם ליצחק, אמר לו, יצחק, תראה, אבא שלך הוא בן 137. תראה, אני רוצה להסביר לך משהו, ככה אומר המדרש, אמר הסמך מם ליצחק, אבא שלך בן 137, אבא שלך באמת צדיק גדול, אני לא אומר, אבל תבין, בגיל הזה, הדעת כבר מתחילה להתבלבל, הוא זקן, הוא התבלבל, אתה לא מבין, הוא סני לי קצת, אתה לא מבין, אתה לא חושב שזה דבר לא הגיוני, לקחת את הבן, הוא חיכה לך 100 שנה, הוא חיכה לך, לקחת עכשיו לשחוט את הבן,
אבא שלך בעצמו כמה היה מדבר נגד להעלות קורבנות את הבנים. אתה לא רואה בעצמך שזה קצת כבר, הזקנה גרמה לו? אמר לו יצחק, אין אני שומע לשום מילה. מה שאבא שלי יעשה, הטוב בעיניו יעשה. גירש את הסמכמם. מה לומדים מהמדרש? איזה רשות יש לסמכמם להטעות אותנו? לא רק זה. אומר על זה רבי נתן, הוא יכול לבוא לאדם, ובאמת הוא לא רק יכול, הוא בא. ואומר לאדם תורות שלמות, אומר תורות שלמות, והוא אומר את זה בשם התורה ובשם הקדוש ברוך הוא. כביכול עכשיו, מה שהבנת, מה שהשגת, זה הקדוש ברוך הוא אומר לך. ככה הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר לך. אומר רבי נתן, זה מה שרבנו אמר, בירור המדמה. על זה צריך צדיק כזה גדול, שיש לו בחינת רוח הקודש, שיכול לברר לנו, שזה לא תורה וזה לא קדושה, זה הסמכמם. מי יכול לברר לנו? נראה דוגמה מתוך הליקוטי מוהר"ן על הדבר הזה. רבנו אומר, יש תורה, תורה מ"ח חלק שני. איך, מה זה קוד, סימן לתורה הזאת? בברסלב קוראים לזה מ"ח חלק שני, מוח שתיים. היום יש כזה שיטת רפואה שנקרא מוח אחד, לרבנו יש שיטת רפואה שנקרא מוח שתיים. תורה מ"ח חלק שני. שם רבנו אומר, ובשעה שאדם רוצה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, ולעזור בתשובה שלמה, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לאדם שמרחיקים אותו, ובאמת כולה התקרבות. זה הלשון של רבנו. אז ידיד טוב שלי דייק פה דיוק נפלא מאוד. דיוק גדול נפלא מאוד בתורה הזאת. איך רבנו, מה רבנו אומר? רבנו אומר ככה, כשאדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. זאת אומרת, מי מראה לו התרחקות? הקדוש ברוך הוא מראה לו התרחקות. זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. רבנו מגלה לנו שכשאדם רוצה להתקרב, אז משמיים מראים לו כביכול התרחקות. מה זה התרחקות? נפילות, בלבולים, ירידות. הפעם ביום ראשון הוא קם בבוקר, התפלל שחרית כמו רבי שמעון בר יוחאי. בתשע כבר התעבר בו איזה גלח. רבנו אומר, פעם הלך, פעם גלח. בתשע הוא כבר רוצה את כל התאוות של העולם הזה. אחר כך ב-12 הוא חזר לקדושה. באחת הפילו אותו כבר שוב פעם. עובר עליו עליות וירידות אין ספור. אדם אומר, רגע, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. מה קורה לכל אחד מאיתנו במצבים האלה? אין מי שלא קורא לו. הרבה פעמים אדם מגיע למצב, להרגשה, הוא אומר, אני כנראה לא רוצים אותי כבר. אני לא יודע, לא רוצים אותי, אני לא יכול לחזור בתשובה, אני לא יודע מה קורה פה. טוב, אני לא אתאבד. בסדר, קיבלתי על עצמי. יש אנשים שבדור הזה קיבלו על עצמם לא להתאבד. זה לא פשוט בדור שלנו, זה כבר מדרגה בקדושה. אז היום אנשים, יש פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר לאיזה יהודי שבא וסיפר לו מה עובר עליו. הרב אמר לו ככה, אמר לו בלשון הזאת, אמר לו התיקון שלך בעולם זה לא להתאבד. מה שאתה עושה מעבר לזה זה בונוס. הרווחת, הנחת תפילין, זה לא התיקון שלך, זה כבר בונוס, אתה מוסיף על התיקון שלך. אומר רבנו, זה הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את האדם, ורבנו שם מסביר גם למה, אבל זה הדרך, מראים לאדם התרחקות. אומר רבנו, ובאמת כל ההתרחקות, זה הלשון של רבנו, ובאמת כל ההתרחקות כולה התקרבות. אומר רבנו, תדע לך, ככה הקדוש ברוך הוא מקרב אותך, למה יש סיבות? רבנו מסביר שם יש סיבות, אבל מה באמת ההתרחקות? רבנו אומר, ובאמת ההתרחקות היא כולה התקרבות. אבל האדם עצמו, אנחנו, כשעובר עלינו כל המצבים האלה, מה אנחנו מרגישים? אנחנו מרגישים שמרחיקים אותנו. ולכן רבנו אומר, ונדמה לו שמרחיקים אותו. זה הדמיון שלנו. זה נקרא בירור המדמה. לנו נדמה שמרחיקים אותנו. רבנו אומר לנו, לך נדמה שמרחיקים אותך. ובאמת כל ההתרחקות היא כולה התקרבות. ורבנו כבר גילה לנו, יסוד, זה דוגמה לבירור המדמה. לנו נדמה, אתה רואה, עוד פעם אתה לא מצליח, ועוד פעם אתה לא מצליח. אז אתה, הבן אדם אומר, אז כנראה שאני לא יודע, לא רוצים אותי, אולי השם ירחם, עשיתי כאלה עבירות, אולי התייאשו ממני כבר בשמיים. הנדמה לאדם כבר התייאשו ממנו בשמיים. לא רק בעבר עשיתי, אני רואה שהשם ירחם עליי, פתאום חוזר עליי כאלה כל מיני יצר הרע, והוא רחום מחפר אבון מה שעובר עליי. אומר רבנו, תדע לך, אם אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא מרחיק אותך, או אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך, תדע לך, זה הדמיונות.
זה הדמיונות שהיצר הרע מכניס באדם. מדוע? כי אין מציאות, זה כלל גדול מאוד. זה נקרא בירור המדמה. רבנו אומר לנו, אין מציאות שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אדם יהודי. אין כזה דבר. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא אמר חוק, הוא קבע חוק. אני לעולם רוצה את עם ישראל. אני לעולם רוצה את האדם היהודי. אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא דוחה את האדם היהודי. לפני כמה חודשים ניגש אליי מישהו אחרי שיעור בירושלים, הוא אמר לי, תראה, אני ברוך השם לומד בכולל, ואני שומע כל פעם דיבורים של רבי נחמן מברסלב, זה באמת מאוד מוצא חן בעיניי, אבל יש דבר אחד שאני לא מבין את רבי נחמן. כך הוא אמר לי. שאלתי אותו מה? הוא אמר לי, תראה, רבי נחמן מברסלב אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל. אמר, אם אתה בן אדם ריאלי, מציאותי, צא לרחוב, תתחיל לדבר עם בני אדם, תגיד לי אתה אם יש ייאוש בעולם או אין ייאוש בעולם כלל. הוא אמר לי, יותר מ-50% מיואשים. אמרתי לו, תראה, אני מסתובב, אני מדבר עם בני אדם, אני גם מסכים איתך, אתה צודק. אז הוא אמר לי, אם כך, איך רבי נחמן אומר, אין שום ייאוש בעולם כלל, צא לרחוב, תראה אם יש ייאוש בעולם או אין ייאוש בעולם. אמרתי לו, אתה לא הבנת מה שרבי נחמן אמר. רבי נחמן לא אמר, אין בני אדם שמתייאשים. ודאי שיש בני אדם שמתייאשים, אני מסכים איתך. אמרתי לו, אצל הקדוש ברוך הוא אין שום ייאוש מאיתנו מעולם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני ממכם לא מתייאש לעולם. מדוע? כי בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז כתוב בספרי המקובלים, שהקדוש ברוך הוא קבע כללים, חוקים. אחד החוקים שהקדוש ברוך הוא קבע, לפני שהוא ברא את העולם, הוא אמר, הוא קבע כזה חוק. אני לעולם לא מתייאש מהאדם היהודי. מה המשמעות הלכה למעשה? המשמעות הלכה למעשה היא עמוקה מאוד, מאוד מאוד עמוקה. אומר רבנו, תדע לך, כל רגע ורגע שאתה קם על הרגליים, מתעורר, לקום על הרגליים ולחזור אל הקדוש ברוך הוא, לא משנה, באותו רגע לא משנה מה היה עד השנייה הזאת, מיד הקדוש ברוך הוא פותח לך פתחים חדשים לגמרי. עכשיו, אז הפעם, מישהו אמר לי, תראה, כתוב, שבע יפול צדיק וקם. אז הוא אמר לי, אני לא מבין את הפסוק הזה. על איזה דור ועל איזה בן אדם זה מדבר, איזה צדיק שהיה לו שבע נפילות. אתה מכיר איזה צדיק שיש לו בדור שלנו? לכל אחד יש אלפים ורבבות. אמרתי לו, נכון, אתה צריך לקרוא את הפסוק הזה עם הפירוש של לקוטי הלכות. כתוב בהלכות הונאה, הלכה ג', רבי נתן אומר, מה זה שבע יפול צדיק וקם? זה קיצור לשון. בליקוטי הלכות כתוב, 7 × 10,000. אמרתי לו, זה 70,000 פעם צדיק וקם. זה לא 7 פעמים, זה 7 פעמים כלליות. אבל בכל פעם כתוב 10,000 פעמים בדבר הזה. החידוש הגדול, הבן אומר לנו, החידוש הגדול הוא, וזה בנקודה מאוד עמוקה, באותו רגע שאדם מתעורר, באותו רגע הקדוש ברוך הוא פותח לו דרכים חדשות לגמרי. ולא משנה מה היה עד אותו שנייה. אם אתה כבר נמצא ב-66,000 פעם של נפילות, קמת על הרגליים באותו רגע, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעבוד אותך, אני מחליץ. זה אומר עכשיו אני חוזר בתשובה, אומר רבנו, באותו רגע הקדוש ברוך הוא סולל לך דרכים חדשות לגמרי. אחת הראיות לזה, כתוב, היה מלך בעם ישראל, יהודה, במלך יהודה, מנשה. הגמרא אומרת, מנשה אחד מאלה שאין להם חלק לעולם הבא. אחד מהמלכים שאין להם חלק לעולם הבא. זה כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. אבל צריך לדעת, יש שם 12 דפים שהגמרא מדברת על המלכים שאין להם חלק לעולם הבא. בדף קוף דלת, עמוד ב' בגמרא, כתוב שורה אחת. רק שורה אחת כתוב שם. ודורשי רשומות דרשו, כולם באים לעולם הבא. לחיי עולם הבא. אחרי 12 דפים שהגמרא דורשת מה שהיא דורשת, בסוף היא אומרת, ודורשי רשומות, דורשים לכולם, יש חלק לעולם הבא. מי זה הדורשי רשומות האלה? אומר רש"י, שיודעים לדרוש את הרושם של עתיקה סתימה. מה זה דורשים את הרושם של עתיקה סתימה? זה סוד. הגמרא ורש"י אומרים לנו פה סוד גדול. יש צדיקים כאלה גדולים, שיודעים לדרוש את התורה של עתיקה סתימה. ושם כתוב, בתורה עתיקה סתימה, כתוב, שאין יהודי שלא יבוא לחיי העולם הבא. אין כזה מציאות. כולם יבואו לחיי העולם הבא. מנשה, מה עשה מנשה? מנשה זכה להיות אחד האנשים מבריאת העולם ועד הגאולה שהכי הרגיזו את הקדוש ברוך הוא. לא היה,
זה היה מהיחידים שהצליחו, ימיד צלם בהיכל, עשה את כל העבירות שבתורה, הכתיד את כל עם ישראל, הכתיד בעבודה זרה. אך קדוש ברוך הוא התראה בו כמה, כמה וכמה פעמים. מנשה לא רואה כלום. הוא, שיתרו בו, מה הוא עשה אחרי שיתרו בו? הביא פסל, עמיד אותו בתוך בית המקדש. בתוך קודש הקודשים עמיד פסל. הכל זה לאחיס. אומר לקדוש ברוך הוא, אני הולך נגדך עד הסוף. ככה זה היו, מלכי יהודה, הם היו אמיתים עד הסוף. אז אם הוא הולך עם היצר רע, הולך עד הסוף. הקדוש ברוך הוא לקח אותו לבבל. מלך בבל שבע אותו, היא לקח אותו לבבל. בשעה שלקחו אותו לבבל, מה עשה לו מלך בבל? אמר לו, בשבילך גזרו עליו מיטה משונה. מה הייתה מיטה משונה? עשה סיר. מלך בבל עשה סיר, מילה מים, התחיל לבשל את מנשה על הסיר. מנשה קרא לכל העבודה זרה שיש בעולם. מי יענה לו? פסל יענה לו. במצב הזה, אחרי שהוא קרא לכל העבודה זרה שיש בעולם, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? עכשיו זה הצ'אנס שלך. אם אתה מציל אותי, אז אני עכשיו באמת יודע שאתה אל אמת. אומרים חז"ל, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, אל תקבל את תשובתו. תראה, עכשיו זה חוצפה. הוא דומה לקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, כאילו אני נותן לך צ'אנס, תוכיח את עצמך עכשיו שאתה באמת אמת מכולם. המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, ביקשו ממנו, אל תפתח לו דרך של תשובה. כל כך הוא חטא והחטיא את הרבים, שהמלאכים כתרגו עליו, שלא ייתן לו. הקדוש ברוך הוא אמר להם, אם אני לא מחזיר אותו בתשובה, אני מראה, כביכול, יש מצבים שאני לא מקבל בתשובה. אבל אני קבעתי בעולם, לפני שבראתי את העולם, קבעתי, אין שום יוש בעולם כלל. איפה שיהודי יתעורר, אני סולל לו מיד דרך. מיד, אומרים חז"ל, מיד פתח לו פתח מיוחד שהמלאכים לא יוכלו לקטרג עליו. זה, על זה דורשים, זה הפתח של האי העליונה. מה זה הפתח של העליונה? הכוונה שהקדוש ברוך הוא אמר, אני משנה בשבילך מנשה. אתה פנית אליי? פנית בחוצפה, התרסת כלפיי. אמרת לי, אני מעמיד אותך במבחן, אני רוצה לראות שבאמת עכשיו אתה, תוכיח לי שאתה באמת אמת. כל זה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני פותח לו פתח מיוחד, שמנשה יכול לחזור בתשובה. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא קיבל אותו, הציל אותו מהסיר הזה, עשה לו ניסים ונפלאות, הציל אותו מהסיר הזה. 33 שנים, אומרים חז"ל, לא היה בעל תשובה כמו מנשה. אומר הזוהר הקדוש, איפה מנשה היום? כתוב בזוהר הקדוש, מנשה הוא ראש ההיכל של הבעלי תשובה בגן עדן. זה לימוד גדול מאוד. ברוך השם, בדור שלנו, כמה שהשם יעזור, שנזכה לא ליפול, אבל כמה שנופלים בדור הזה, הרי כמה לימוד זכות יש? יש, על כל הנפילות, יש אלף אלפי לימוד זכות. אנחנו בעזרת השם, אף יהודי מהרגע הזה לא ייפול יותר. אבל כל הנפילות, יש הרבה מאוד לימוד זכות. א', איזה יצרה נורא יש בעולם. דבר נוסף, הרב עובדיה כותב בספר ביביע עומר, אם אלי כמדומני זה בקרח ת', אומר שמה, הוא מביא למעלה מעשרה פוסקים בדורות האחרונים, שפוסקים שהדור שלנו כולם תינוקות שנשבו. איפה שגדלנו, איך שגדלנו, יש ספר שנקרא אוצר החיים. כתב אותו הרבי מקומרנה. כל הצדיקים, הוא חי לפני בערך 120-130 שנה הרבי מקומרנה. כל הצדיקים, מי שמכיר קצת הספרים שלו, יודעים. זה היה צדיק בעל רוח הקודש ממש. הספרים שלו זה נורא והיום, בקדושה שלהם. קראו לו, בדורו קראו לו שר בית הזוהר. הוא חידש חידושים בסודות התורה נוראים. אז הוא כתב ספר שנקרא אוצר החיים. הוא כותב ככה, בלשון הזאת כותב הרבי מקומרנה. יש לזה גם שתי גרסאות. אני נשבע בחי העולמים, זה גרסה אחת. גרסה שנייה, אני נשבע בשם אלוקי צבקות, שכל הדור הזה, כולל כל הפושעים במדינת אשכנז, שם התחילה כל הציונות וההשכלה, אומר, כולם אנוסים גמורים. וברגע אחד, כל יהודי מוסר נפשו על קידוש השם בשמחה ובאהבה עצומה. אומר, זה אחד הפוסקים שהרב עובדיה מביא ביביע עומר. גם היום, כשאנחנו מסתכלים על זה, זה פשוט שזה ככה. אדם נולד בחברה חילונית, בבית חילוני, יותר סברה הכי פשוטה שהוא תינוק שנשבע. כמה לימוד זכות יש עלינו? כמה התחזקות צריך לקבל מהסיפור על מנשה?
אם הקדוש ברוך הוא פתח לו פתחים חדשים, שהוא בא בהתרסה לקדוש ברוך הוא, הוא בא בחוצפה, אומר לקדוש ברוך הוא, תוכיח לי, עכשיו יש לך צ'אנס, תוכיח לי שאתה באמת שולט על כל העולמות, ואתה באמת האל האמת. ברוך השם, בדור שלנו אף אחד לא בא בצורה כזאת לקדוש ברוך הוא. זה מתנה שהדור שלנו קיבל, אנחנו כולנו מוכנעים. אנחנו באים בכזאת הכנעה לקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, זה אומר רבי נתן, אומר רבי נתן, ברגע שאנחנו עובר על כל אחד מאיתנו מה שעובר, ברגע שאנחנו קמים על הרגליים, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תסלח לי, תעזור לי לחזור בתשובה, אנחנו לא מתארים לעצמנו ולא יודעים ולא משארים מה זה עושה למעלה למעלה. אי אפשר לתאר. בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה, הלכה זין, אומר רבי נתן בלשון הזאת, אומר, תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. אומר רבי נתן, מה זה כי יעטוף? מה זה הלשון? תפילה לעני כי יעטוף. מה זה המילים האלה כי יעטוף? הוא מביא את הזוהר הקדוש, הזוהר אומר, כי יעטוף, לשון לעטוף זה להקדים. אומר, תפילה לעני כי יעטוף, התפילה של העני מקדימה את כל התפילות. כך אומר הזוהר הקדוש. איזה תפילות, איזה תפילות זה מקדים? אומר הזוהר הקדוש, את תפילה למשה. יש תפילה למשה, יש תפילה לעני. אומר הזוהר הקדוש, תפילה לעני מקדימה את התפילה של משה. מה הכוונה? אומר רבי נתן, כוונת הזוהר הקדוש, אני עומד ומתפלל, הצדיק שבדור עומד ומתפלל, הקדוש ברוך הוא אומר לתפילה של הצדיק, תמתיני רגע, אני מקבל קודם את התפילה לעני, אחר כך את התפילה של הצדיק. מסביר רבי נתן, על איזה אני מדובר בזוהר הקדוש. אומר רבי נתן, שהכוונה היא, אני בדעת, אין אני אלא בדעת. הוא מסביר ככה, בלשון הזאת אומר רבי נתן, אדם בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא בדלי דלות רוחנית. הוא מסביר רבי נתן, מה זה דלי דלות רוחנית? הוא עומד עכשיו בתפילה, אם זה בתפילה עמידה, אחד תהילים, אז הוא אומר את הברכה הראשונה, מגן אברהם, ואחר כך פתאום הוא שם לב שהוא כבר בשומע תפילה. מישהו פעם שאל אותי, תגיד, אם אני זוכר שאמרתי השם שפתי תפתח והתעוררתי בשומע תפילה, מה אתה חושב? אמרתי את כל הברכות באמצע, הוא אומר, אני לא יודע להעיד על עצמי. אמרתי לו, חזקה הגעת. אם הגעת לשם, כנראה עברת את כל הדרך. זה רק מדין חזקה, אנחנו יודעים היום שעברנו את הברכות. זה לא ברור. אנחנו לא יכולים להגיד בברור שעברנו את כל הברכות. רק אם הגענו לסוף, כנראה שעברנו את כל הברכות בדרך. אומר רבי נתן, זה נקרא תפילה בדלי דלות רוחנית. הלשון של רבי נתן אומר, ודע שהתפילה הזאת, התפילה הזאת שאדם אומר אותה בכזה בלבול הדעת, בכזה עניות רוחנית, כך אומר רבי נתן, כל הגאולה האחרונה תלויה בתפילה הזאת. זה פלא גדול מאוד. איך כל הגאולה תלויה בהתחזקות הזאת שאדם עובר עליו אין סוף בלבולים, אבל הוא בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו שהוא מדבר, הוא מתבלבל. אומר משפט, אחרי שתי דקות הוא כבר, הראש שלו במקום אחר, רק פתאום הוא נזכר, אומר עוד איזה משפט, ואומר רבי נתן, תדע לך, הדיבורים האלה, בהם תלויה כל הגאולה האחרונה. זה צריך להבין, זה דברים מאוד עמוקים. רבי נתן כותב את זה, הלכות תפילת מנחה הלכה זין. יש שם סודות נוראים שרבי נתן כותב. כל זה, אומר רבי נתן, זה אחד היסודות הראשונים שרבנו דיבר איתנו, מה זה בבירור המדמה. אם לא היינו יודעים את כל זה, אנחנו עכשיו לא יודעים את כל הדיבורים האלה, לא יודעים את כל הדעת הזאת, מה היה קורה עם כל הדור שלנו? אז היה מחלוקת של שני חכמים. שני חכמים התווכחו, מה היה קורה אם לא היה את כל הדעת הזאת? מישהו אמר, תשמע, אני הייתי מתאבד. חבר שלו אומר, אני לא הייתי מתאבד, הייתי הולך להיות מופקר לגמרי. לא הולך שום דבר, אז מה אני צריך? אז לפחות שיהיה לי, לפחות בן גבוכו אני לא מצליח בשום דבר. אז היה הולך, עוזב את הכל. אז אמרו לי, תגיד, כמו מי הלכה? אמרתי לו, הלכה כמו שניכם, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. חלק היו התאבדים, חלק היו הולכים למועדונים, למסיבות טבע בנפל. אז מה? וגם התאבדות. נכון. יש התאבדות, לא יש התאבדות. וגם התאבדות. נכון, נכון. אז מה, זה נקודה מאוד עמוקה. זה נקודה מאוד עמוקה, שרבי נתן אומר, והצדיק מגלה לנו, הצדיק מגלה לנו את האמת של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי באמת, הרי
אם אנחנו יכולים לדבר את זה ולהבין את זה, הקדוש ברוך הוא לא יודע את המצב שלנו, הוא לא יודע לנו שלח אותנו, הוא לא יודע מה עובר עלינו. כתוב, בשאר הגלגולים יש שיחה בין רבנו אריה קדוש לבין רבנו חיים ויטל. אומר לו רבנו אריה קדוש בלשון הזאת, אני אומר כמעט מילה במילה שכתוב בשאר הגלגולים. אומר רבנו אריה קדוש לרבנו חיים ויטל, אומר לו ודע שכל העבירות שלך, זה גם אני אומר במאמר מוסגר, אני לא יודע איזה עבירות היה לרבנו חיים ויטל, אבל לפחות כנראה לפי בחינתו, אומר לו ודע שכל העבירות שלך, אין הקדוש ברוך הוא מחשיב לך אותם כעבירות כלל. שאל אותו רבנו חיים ויטל, למה? אומר לו ככה, אומר לו מכיוון שהיצר הרע כל כך כרוך אחריך, הוא גם מסביר לו למה, הוא היה נשמה חדשה, שיש בזה סיבות בסוד, אומר לו, היצר רק כל כך כרוך אחריך, על כן הקדוש ברוך הוא יודע שאין אתה אשם בעבירות האלה, לכן אין טענה ואין תביעה כנגדך על הדבר הזה. ואומר, אומר לו, ככה אומר לו רבנו אריה הקדוש, ונזכור רק שרבנו אריה הקדוש אמר את השיחה הזאת, זה היה לפני 442 שנה, בצפת. רק נזכור מי חי אז בצפת. מרן, רבי יוסף קארו, הרדב"ז, בעל השיטה המקובצת, האלשיך, רבנו ארי, רבנו חיים ויטל, צפת שלפני 442 שנה. מבחינתנו, זה, אם קצת קוראים את הסיפורים על התקופה הזאת, זה סיפורים בכלל לא מהעולם הזה. זה כנראה שירד איזה גן עדן, לאיזה דור ירד גן עדן לעולם הזה. זה נשמע ככה. אומר רבנו ארי הקדוש, בשאר הגלגולים זה כתוב, בלשון הזאת הוא אומר לו. אומר לו, ודע, שכל מעשה קטן בדור שלנו נחשב כמו כמה וכמה מעשים גדולים בדורות הקודמים. שואל אותו רבנו חיים ויטל, למה? אומר לו, בגלל שבדור שלנו כל כך התגבר היצרה והקליפה, כל כך התגברה, ובשמיים מחשיבים כל מעשה קטן כמעשה גדול של לפני כמה דורות. רבנו אריה הקדוש אומר, ובדור שלנו על צפת של אז, של מרן, של הארי, של כל גדולי עולם, שהיו בכלל, מבחינתנו קוראים סיפורים עליהם, זה בכלל לא בני אדם, זה מלאכים. על זה הוא קורא, על זה אומר רבנו אריה הקדוש שהתגברה הקליפה כל כך. מה נאמר בדור שלנו? בדור שלנו, זה רבנו לא, רבנו יש תורה בלקוטי מורן, תורה י' ז', חלק ראשון. רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא מתפאר אפילו בנדנות של הפאה. רבנו אומר יהודי, מרים בדור שלו יד לכבוד השם, הקדוש ברוך הוא כבר עושה מזה התפארות גדולה מאוד בשמיים. כל זה, זה נותן לנו הבנה ובירור איך אנחנו באמת צריכים להסתכל על הדברים. כי אם אנחנו לא יודעים את כל זה, ועד רבה, אדם יש לו יראת שמיים. אנחנו, ברוך השם, יהודי, כל יהודי יש לו יראת שמיים. אין יהודי שאין לו יראת שמיים. רק לפעמים מתבלבלים ביראת שמיים, לוקחים את זה לכל מיני, זה בלבול, הדעת. אבל בן אדם שקצת לומד תורה, קצת מתפלל, וכבר ברוך השם, קצת מתקרב לקדוש ברוך הוא, יש לו יראת שמיים. הוא רוצה לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. מה קורה? ורואים הרבה פעמים שאנחנו לא מצליחים לעשות כראוי את רצון הקדוש ברוך הוא. פתאום עובר על כל אחד מאיתנו מה שעובר. מה היה קורה? אם לא היינו יודעים איך להסתכל על זה בהסתכלות אמיתית, אם לא היינו יודעים איך להסתכל על זה בהסתכלות אמיתית, זה הסטיקר. אמרנו בעצם את כל זה אפשר לסכם בסטיקר אחד. לולי רבנו, רחת עלינו. זה מסכם בעצם את הכל הדבר הזה. כי רבנו מגלה לנו, וזה מה שרבנו אומר פה, כמה צריך לחפש צדיק אמיתי כזה שיכל לברר לנו את המדמה. באים לאנשים, ברוך השם, תלמידי חכמים, יראי שמיים אמיתיים, אבל הם לא מקורבים לצדיק, הם לא יודעים את כל זה. לפני, אספר לכם סיפור שהיה לפני קצת יותר מ-20 שנה. היה לי ידיד טוב בבני ברק, וברוך השם חזר בתשובה והתחזק. אחרי כמה שנים שהוא אברך, כולל, יושב ולומד, פתאום, כדרך העולם, התחיל קצת לעבור עליו בלבולים. אז הוא בתמימות, מה הוא עשה? בתמימות, הוא הלך לרב שלו, וסיפר לרב שלו שיש לו בלבולים איזה מסיבות שהוא היה בעבר, הוא היה שחקן תיאטרון, התחילו לעבור עליו בלבולים. אחר כך הוא בא וסיפר לי, הוא אומר לי, אתה יודע, מאז שאני חוזר בתשובה, כל שאלה, כל דבר ששאלתי את הרב שלי, תמיד הרגשתי שהוא יודע, מבין אותי ומנחה אותי. כשסיפרתי לו את כל הסיפורים האלה, הרגשתי שהוא בכלל לא מבין על מה אני מדבר, הוא גם לא ידע מה להגיד לי. אמרתי לידיד שלי, אמרתי לו, בוא תראה, אני רוצה להגיד לך משהו.
תקיים מצוות חסד, תרחם על הרב שלך, אל תלך לספר לו כאלה דברים. מסכן. אתה הולך לספר לו כאלה סיפורים, אתה מצייר אותו. אמרתי לו, תראה, הרב שלו היה אחד מגדולי התורה בבני ברק. אמרתי לו, תראה, הרב שלך, ברוך השם, נולד בגיל 3 הוא כבר היה בחיידר. הוא כל החיים שלו, אמרתי לו, כל החיים שלו הוא בדלת אמות של תורה והלכה. ברוך השם, באמת צדיק גדול. אתה עכשיו בא ומספר לו על איזה מסיבה בעוד הוא, הוא לא מבין בכלל, על מה אתה מדבר. לא בטוח שבכלל הוא יודע שיש מדינה שקוראים לה עוד הוא. אולי, אמרת לו עוד הוא, אולי בכלל חשב על עוד הוא לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. לא ברור בכלל אם הוא ידע בכלל על מה אתה מדבר. בפרט שזה היה עוד לפני 25 שנה, היום כבר קצת מהרבנים כבר שמעו קצת יותר, אז בכלל. אמרתי לו, תדע לך, כאלה דברים, זה מה שרבנו אומר פה. צריך לחפש צדיק כזה שיודע להבין את כל המקומות האלה, את כל הבירורים וכל מה שעובר על הנשמות. יש ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. את פרי הארץ חיבר את הספר הזה, קוראים לו רבי מנחם מנדל מביטבסק. הוא היה יותר מבוגר מרבנו. רבנו והם חיו כמה שנים ביחד, אבל הם לא נפגשו. הפרי הארץ ורבנו לא נפגשו מעולם, אבל הפרי הארץ גם נפטר בגיל מאוד צעיר, 38, והוא היה נקרא גדול תלמידי המגיד, המגיד ממזריץ', שהיה ממשיך דרכו של הבעל שם טוב. תמיד אנחנו אומרים, כדי להבין קצת מה זה נקרא גדול תלמידי המגיד, אז בואו נראה מי היו תלמידי המגיד. לפי זה נבין קצת מי זה היה פרי הארץ. אז התלמידי המגיד היו בעל התניא, רב לוי יצחק מברדיצ'ב, הנועם מלימלך, רבי זושה, ועוד כמה וכמה צדיקים. בחבורה הזאת הוא נקרא הגדול שבתלמידים שלו, פרי הארץ. היה אדם מאוד גדול. הפרי הארץ כותב יסוד מאוד גדול. הספר שלו זה ספר מאוד חשוב ועמוק בחסידות. אומר פרי הארץ, אומר, יש צדיקים שברוך השם, הם דרכם להיות בתוך התורה, להיות בתוך עבודת השם, בקדושה. אומר, אבל יש צדיקים גדולים מאוד מאוד במעלה. אומר בלשון הזאת, אומר פרי הארץ, אומר, ועל הצדיקים האלה עובר כל הקליפות שיש בדור. אומר, ומי שורש הצדיקים האלה? בפרשה, זה הולך על פרשיות השבוע, הוא כותב את זה בפרשת מטות מסעי. הוא כותב, ושורש כל הצדיקים האלה זה משה רבנו. אומר, ועל משה רבנו, ככה לשון של פרי הארץ, אומר פרי הארץ, ועל משה, מה ש... כנגד משה בקליפה, משה היה שורש הקדושה, כנגדו בקליפה היה בלעם. אומר ככה, אומר פרי הארץ, כל מה שבלעם עשה במעשה, עבר במחשבתו של משה רבנו. זה פלא פלאים. אני פעם שאלתי את אחד מצדיקי הדור, האדמו"ר מפוריסוב, אמרתי לו, מה כתוב פה? אנחנו קצת יודעים מה בלעם עשה, יש עוד הרבה דברים שאנחנו לא יודעים מה בלעם עשה. זה היה שיא התאומה של העולם בלעם. אז אנחנו יודעים קצת ממה שהוא עשה, זה לא הכל מה שאנחנו יודעים, זה רק קצת. בזוהר כתוב עוד הרבה דברים. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, אז הוא אמר לי שזה עבר במחשבתו של משה רבנו במהירות עצומה, ומשה רבנו, מה למד מזה? משה רבנו למד מזה, לאן הוא יכול להגיע אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליו. כשהוא ראה את זה, כתוב, לכן הוא זכה שהתקיים בו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. זה הצדיק שכל בלעם עבר במחשבתו, אז אומר פרי הארץ, הוא יכול להבין כל יהודי ויהודי. שיבוא אליו עכשיו, שיבוא אליו היהודי הכי גרוע בדור. אז אומר פרי הארץ, הצדיק הזה יישב איתו ויגיד לו, אני ואתה ביחד. אני יודע למה אתה מדבר. עבר לי במחשבה, כל מה שאתה מספר לי, אני יודע, אני מכיר את המקום הזה. זה... אז אומר פרי הארץ, זה הצדיק שנקרא צדיק ובעל תשובה ביחד. זה כלול. למה הוא נקרא צדיק ובעל תשובה? מצד מה שעבר במחשבה שלו, הוא יודע מה האפשרויות של העולם הזה, הוא נקרא בעל תשובה. אבל מצד זה שזה לא היה אצלו במעשה, הוא נקרא צדיק. לכן יש צדיקים שהם כלולים מצדיק ובעל תשובה ביחד. אומר פרי הארץ, והצדיקים האלה, הם יכולים להחזיר את כל העולם כולו בתשובה. מכיוון שהם יכולים לפלס דרך, כי הם מבינים באמת את המצבים של כל אדם ואדם. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה זה
שרבי נתן כל כך מחזק את זה, ושם בהלכות תפילה מנחה הלכה זין, ונתן מאוד מעריך בנקודה שבדורות האחרונים, הוא מסביר שם היסודות מאוד עמוקים בדבר הזה, אומר, שם מסביר רבי נתן, שמה המעלה של כל התעוררות והתחזקות של תשובה ושל תפילה לקדוש ברוך הוא. ובפרט אדם שעבר עליו מה שעבר עליו ושנפל במה שנפל, אם אדרבה מהמקום הזה אתה מתעורר ומתחזק, אז התיקונים שאתה פועל למעלה יותר ויותר גדולים. מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יודע תעלומות, ויודע את הקושי ואת המקום שבו אתה נמצא. לכן כל התעוררות פועלת פעולות עצומות ונוראיות למעלה. זה נקודה ראשונה. זה נקרא נקודה ראשונה בבירור המדמה. אם רבנו והצדיקים לא היו מגלים לנו את זה, וצועקים לנו את זה ממש חזק באוזניים, אנחנו לא היינו יכולים לקבל את הדבר הזה. ברור השם, יהודי יודע, יש תורה, יש מצוות, יש עבירות. אני יודע, פשט. אני עושה מצוות, אני זוכה, אני עושה עבירות, השם ירחם. גיהנום נפתח לפניי. רבנו מגלה, ודאי שמצד ההשתדלות, תמיד אנחנו משתדלים להיות צור מרע ועשה טוב. ודאי. רבנו אומר, תדע לך, יש לשון בספר שיחות הר"ן, שיחה ג', בחצי האחרון של השיחה הזאת, רבנו אומר שם לשון מאוד מאוד שצריכה הסבר, מאוד תמוהה. רבנו אומר ככה, ודע שיש בעבירות ישראל סתרי נסתרות. מה זה, בעבירות יש סתרי נסתרות? מי שמע כזה דבר, בעבירות יש סתרי נסתרות? רבנו שם סתם, לא פירש לנו את זה. רק רבנו אמר, תדע לך, שבעבירות יש סתרי נסתרות, והעיקר שאדם לא יתייאש מליצוק, להתחנן ולבקש מהקדוש ברוך הוא. ועל ידי זה הכל התהפך לטובה. אבל רבנו לא סיפר, לא אמר לנו, מה הכוונה יש בעבירות ישראל סתרי נסתרות. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שהיה אחד מגדולי החסידות, אומר, בספר צדקת הצדיק, אומר, יסוד מאוד מאוד גדול, אומר, ברגע שאדם חוזר בתשובה, כך אומר רבי צדוק, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מתברר למפרע שכל העבירות שלו, הקדוש ברוך הוא שלח אותו לעשות את כל העבירות האלה. לולא דברים כתובים, אי אפשר להגיד אותם. מה זה הקדוש ברוך הוא שלח אותו? אומר רבי צדוק, זה הכוונה, יש סתרי נסתרות בעבירות ישראל. זה דברים מאוד מאוד עמוקים, הדברים מאוד מאוד עמוקים, ואנחנו לא יכולים לעיין בהם יתר על המידה בעומק, אנחנו רק צריכים להאמין, להאמין לרבנו, להאמין לרבי נתן, להאמין לפרי הארץ, להאמין לרבי צדוק, שהיו צדיקים וקדושים גדולים מאוד, שהקדוש ברוך הוא שלח אותם לגלות לנו את הדבר הזה. שאם לא נדע את זה, זה לא חס ושלום, חס חלילה, להפקרות או לרפיון. תמיד, רבי נתן אומר, תמיד לפני כל ניסיון, אנחנו עושים את כל המסירות נפש, להצליח ולא להיכשל. קרה חס ושלום שנכשלנו, מיד אנחנו אוחזים בזה, אני לא מתייאש בשום פנים ואופן בעולם. אני קם על הרגליים ואני ממשיך הלאה. זה הנקודה הראשונה שרבנו אומר פה, לכן הוא אומר רבנו, כמה צריך לחפש ולבקש מאוד מהשם יתברך, שיגלה לו צדיק הזה שיברר לו באמת את המדמה. כי האדם יכול להגיע לצדיק אמיתי, אבל שהוא לא מהבחינה הזאת, הוא חס ושלום יכול לייאש אותו. הוא יכול להגיד לו, הוא בא, יגיד לו רק דבר אחד שהוא עבר, הוא יגיד לו, מספיק, זה היה מקרה, שזה צדיק אחד, סיפרו לו, מישהו סיפר לו מה שעובר עליו, הוא תפס את הראש, הוא אמר, אוי ואבוי. הוא יצא בדיכאון כזה, היינו צריכים אחר כך כמה ימים להחיות אותו, להגיד לו, לא, הצדיק הזה שהיית אצלו, הוא צדיק אמיתי, רק הוא לא מבין את המקום שלך, הוא לא מבין את המצב הזה. זה נקודה ראשונה. נקודה נוספת, זה, כל הצדיקים וכל התורה מדבר על גודל החשיבות של העשייה לטוב. וזה אמת. ודאי שזה חשוב. סור מרע ועשה טוב. בא בעל שם טוב, והבעל שם טוב חידש חידוש גדול. הבעל שם טוב אמר, במקום שאדם חושב שם הוא נמצא. מה אומר הבעל שם טוב? הבעל שם טוב אמר, לפעמים אדם נמצא במסחר, ואז באותה תקופה, היו מצבים שיהודים היו ימים ושבועות עם גויים, כמעט לא היו רואים יהודים, היו מתפללים ביחידות, כל המסחר שלהם, זה היה מציאות אחרת לגמרי, היו חיים ש... אמר להם הבעל שם טוב, תדע לך, אתה יכול להיות שאתה חי בפועל כל היום,
אולי אפילו ימים, אתה נמצא רק בחברת גויים. אבל מה, אתה חושב איזה דבר תורה? אתה חושב על הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה לא נמצא עם הגויים, כי במקום שאתה חושב, שם אתה נמצא. אתה חושב איזה דבר תורה, איזה דבר שבקדושה, באמת אתה נמצא שם. רבנו בא והוסיף על זה עוד חידוש. רבנו אומר, במקום שאתה רוצה, שם אתה נמצא. רבנו, למה רבנו הוסיף את זה? כי רבנו ראה שבדורות שלנו היו מצבים שאדם כבר לא יוכל לחשוב אפילו דבר טוב. איזה דבר שבקדושה. שלפעמים יהיה כזה הסתלקות הדעת, כזה הסתלקות הדעת מהאדם, שאדם אפילו לא יוכל לחשוב מחשבות של קדושה. יש מצבים כאלה. ודאי שאם אנחנו יכולים, אז יהיה רצון שתמיד נהיה רק במחשבות של קדושה. אבל רבנו גילה את גילה, הוא ראה, כי הוא ראה את כל הדורות. הוא ראה שיהיו כאלה מצבים שאדם לא יוכל לחשוב אפילו מחשבה אחת של קדושה. רבנו אומר לך, תדע לך, אתה עובר עליך מה שעובר עליך, בתוך כל המעבר הזה, תגיד פעם פעמיים לשם יתברך. אבא, אתה יודע שאני רוצה להיות איתך. אני לא רוצה את המקומות האלה. אתה רוצה שאני רוצה להיות איתך. אומר רבנו, תדע לך, ברגע שאמרת את זה, אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא. אני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, השם מרחם איפה שאני נמצא. שראה איזה בלבולים עוברים עליי. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, זה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת בו. הזוהר הקדוש אומר, שהשם אמר למשה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. יש שם זוהר נורא מאוד, שמשה שמע את זה, אומר הזוהר שמשה פחד ללכת לפרעה בשליחות הזאת. מסביר, הזוהר, למה, מה, עד עכשיו, מה, שבע פעמים כבר הלכת לפרעה, לבשבע מכות, הלך עליו יותר, עוד לפני זה, התרא בו, ודיבר איתו, מה עכשיו הוא פחד? אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, הוא אמר, משה ראה, שהקדוש ברוך הוא שולח אותו עכשיו לברר, את עומק הקליפות של פרעה. זה לא עכשיו ללכת לפרעה הגשמי, זה הזוהר אומר, אלא ללכת לשורש הקליפה של פרעה. ושם משה ראה איפה האחיזה של פרעה, וראה שהוא כתר דקליפה, ככה זה כל זה כתוב בזוהר הקדוש, משה פחד מזה מאוד, פחד מזה מאוד, מהדבר הזה. לכן הקדוש ברוך אמר לו, משה אל תפחד, אני איתך. איפה לומדים מהפסוק שהקדוש ברוך אמר לו אני איתך? כי אם אדם אומר לשני, אני שולח אותך עכשיו בשליחות למישהו, אז איך צריך להגיד לו? לך אל פרעה. מה זה בוא אל פרעה? בוא זה תתקרב אליי. אמר לו, באמת אני אומר לך לך אל פרעה, אבל אל תדאג, בוא איתי, אני בא איתך. אנחנו הולכים ביחד אל פרעה. אומר הזוהר הקדוש, שכל פעם שאדם צריך לרדת לבירור של הקליפות, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. איך מגלים את זה? איך אנחנו מגלים את זה? זה סודות, אנחנו לא מבינים בסודות. איך אנחנו מגלים את זה? אומר רבנו, אתה לא יכול להבין את זה, רק תעשה כזה דבר, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. אל תעזוב את הקדוש ברוך הוא ברצון, בדיבור, במחשבה, תהיה עם חבר, תדבר איתו קצת דיבורים של אמונה, אתה לבד, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. ולפחות פעמיים ביום תגיד לקדוש ברוך הוא, לפי האמת אני רוצה להיות איתך. לא משנה מה קורה איתי, אני רוצה להיות איתך. ברגע, אומר רבי נתן, ברגע שאנחנו אומרים את הדיבורים האלה, זה הדיבורים האלה בעצמם לאט לאט מעלים אותנו. הם מעלים אותנו מהמקום שאנחנו נמצאים. רק מה? זה לוקח זמן. רבי נתן כותב, בליקוטי הלכות בכמה מקומות. הוא אומר, אם האדם לא יעזוב את הרצון ואת הדיבור הזה של הרצון, אפילו יעבור עליו כל המימי עולם, הכוונה כל המשברים והגלים, בוודאי, ככה אומר רבי נתן, בוודאי יחזור בתשובה שלמה ויזכה לכל התיקונים שלו בעולם הזה. מדוע? כי הכוח של הרצון זה כוח שהוא שורש, זה נקרא שורש, הכוח של השורש של כל הבריאה. לכן רבנו הרי הקדוש כותב בספר הכי גדול בקבלה, עץ חיים. איך הוא מתחיל את הספר הזה? כאשר עלה ברצונו לברוא את העולם. אומר, מדייקים, מפרשי רבנו ארי, רואים מה הגילוי הראשון שיש על פעולת הקדוש ברוך הוא בבריאה? עלה ברצונו. הוספנו בחסידות ברסלב, הוסיפו בזה עוד דבר. עלה ברצונו, על ידי הרצון יש את כל העליות. עלה. העלייה שלך זה על ידי הרצון. עלה ברצונו. אתה רוצה, אתה תעלה בכוח הרצון הזה. כל זה צריך לדעת שזה לא, רבנו לא היה כזה אדם פסיכולוג כזה שהוא בא לדפוח לנו על השכם ולהגיד לנו תשמעו אל תתייאשו.
באמת לאמיתה זה דברי, זה דברי תורה עמוקים מאוד. זה, רבנו אומר פה שבירור המדמה, בירור המדמה זה נעשה על ידי בחינת רוח הקודש. הדיבורים האלה הם בחינת רוח הקודש. מדוע זה בחינת רוח הקודש? כי רבי נתן כותב בעלים לתרופה, מכתב שע"ה, סימן שעה. כותב שמה שהצדיקים הגדולים, רבנו הארי, רבנו, ראו את כל הנשמות שיהיו עד הדור האחרון, את כל הגלגולים שלהם ואת כל מה שהם צריכים לעבור, הם ראו. והם ראו שיש לפני הגאולה, וזה הקושי הגדול, הם ראו שלפני הגאולה יש בירורים ממהות אחרת לגמרי. זה בירורים מסוג אחר לגמרי. מה זה הבירורים האלה? שמעתי מהרב מורגנשטרן, אחד מהצדיקים הכי גדולים בדור שלנו, בעל השגה עצום. הוא אומר באחד הספרים שלו, ים החוכמה, כותב נקודה מאוד עמוקה. הרב מורגנשטרן כותב ככה, הוא אומר, עיקר הבירור של הדורות שלנו זה לא בעשייה. ושוב, אנחנו אומרים את זה שאין הכוונה שנתרשל בעשייה, חלילה. אנחנו נשתדל בכל כוחנו תמיד לעשות את הטוב ביותר, כל מה שאנחנו יכולים. אבל אומר הרב מורגנשטרן, אבל תדע לך שיש בדורות שלנו בירור יותר עמוק ויותר פנימי בנפש האדם. והבירור הזה זה בירורים להבין את הדעת האמיתית, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. והצדיקים האמיתיים מגלים לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בפנימיות. ומה הנקודה? פה במה שאנחנו מדברים, הנקודה היא עצם הרצון הוא עצמו העלייה והתיקון של האדם. רבי נתן כותב את זה בהרבה מאוד מקומות בליקוטי הלכות. אם נדע את זה ונחזיק את זה אצלנו כיתד בל אימות, לא משנה מה עובר עליי, אני אשתדל לעשות טוב, אבל יעבור מה שיעבור, אני לא עוזב את הרצון. אומר רבי נתן בלשון הזאת בכמה מקומות, הוא אומר, הוא בוודאי שאדם יזכה לכל התיקונים שלו, ויעשה תשובה שלמה על כל מה שהוא צריך לעשות תשובה, בוודאי ובוודאי. רבי נתן מדגיש את זה, שלא יהיה לנו שום ספק, כי הוא ידע כמה היצר הרע יבלבל אותנו בנקודה הזאת. אז זה עוד נקודה בבירור המדמה, שבאמת יש בחינה כזאת, שבשמיים רוצים מאדם את הרצון, אל תעזוב את הרצון. סיפרתי לפי כמה ימים איזה סיפור מעניין, שהכרתי איזה יהודי, לפני שנים היינו גרים בקריית ספר, והיה לי ידיד טוב שם, ולפני בערך 13 שנה, אבא שלו נפטר. באתי לנחם אותו. סיפר לי סיפור מעניין על אבא שלו, היהודי הזה. אמר לי, אני בן יחיד לאבא שלי. אנחנו עלינו, אמר לי, לפני כך וכך שנים, עלינו מרומניה. סיפר לי, אמר לי ככה, אבא שלי היה סגן שר הכלכלה ברומניה. ואבא שלו, גם הוא עצמו, מאוד, מאוד מוכשרים. אומר, ואחרי כמה שנים שהיה סגן שר הכלכלה ברומניה, הם החליטו שלמנות אותו שיהיה שר הכלכלה ברומניה, את אבא שלו. הם באו אליו, הממשלה שמה, והם הראש הממשלה, קרא לו ואמר לו, תראה, אנחנו רוצים שאתה תהיה שר הכלכלה ברומניה. אבל יש לנו רק בקשה אחת ממך. אתה יהודי, וזה לא מפריע לנו שאתה יהודי. אתה יכול להישאר יהודי, זה לא... אז ברומניה לא אכפת להם, הם לא... רק מה, השם שלך זה שם עם צליל יהודי. צליל יהודי. פרידמן, קוראים לו. כולם יראו, פרידמן, שר הכלכלה, זה לא מתאים. אנחנו מבקשים לך רק דבר אחד, תשנה את השם משפחה. אומר לי, הבן סיפר לי, אומר לי, תראה, אבא שלי זה כבר כמה דורות חילונים למהדרין. הם מאוד מהדרים בחילוניות, כבר כמה דורות. גם מי שמכיר קצת, יהדות רומניה זה הייתה יהדות שמאוד, אלה שהתרחקו, מאוד מאוד התרחקו. כבר כמה דורות הוא לא יודע כלום, אין לו שום דבר, אין לו שום נקודה יהודית לאבא. אבא הזה אמר להם, תנו לי לחשוב על כל זה. בא הביתה, ככה הבן שלו מספר לי, דיבר עם האמא, הוא שמע את זה, בתור הוא היה ילד בן 5-6, אומר האבא, אומר, או ככה האבא מספר, אומר האבא, אומר, אני לא יכול להחליף את השם הזה, לא, אני לא מסוגל להחליף את השם. אמר, אם הם רוצים שימנו אותי בשם הזה, לא רוצים שיפטרו אותי, אני לא, אני, שלא ימנו אותי להיות שר הכלכלה. הוא בא ואמר להם, אני לא מוכן, אני לא רוצה להחליף את השם. הם מאוד כעסו עליו, על הדבר הזה, על האבא, וניסו לשכנע אותו, והוא מתעקש, אני לא מוכן לשנות את השם שלי. בסוף,
לא רק שלא מינו אותו, גם פיתרו אותו מלהיות שר הכלכלה, והתחילו קצת לעשות לו כל מיני צרות ובעיות, בלית ברירה, אנוס, מסכן, אנוס, היה חייב לעזוב את רומניה, הם עלו לארץ ישראל. החבר שלי, הידיד שלי, היה בין 10 לגיל, לא זוכר, 10, 11, הוא היה כשהם עלו לארץ. אומר, אבא, בלית ברירה עלינו לארץ, אבא שלי ויתר על מעמד גדול מאוד שם ברומניה, אבל הוא הצליח מאוד, הוא הקים חברה פה, היה אדם מאוד מוכשר, אומר, תראה, ככה מספר לי הבן, תראה, הוא בן יחיד, חזר בתשובה, יש לו 11 ילדים, לידיד שלי יש 11 ילדים, הבנים כולם אברכים, הבנות כולם נשויות לברוך השם, תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה. היהודי הזה, היהודי הזה, זכה שכל הצאצאים שלו, כל הצאצאים שלו, שומרי תורה ומצוות. שומרי תורה ומצוות, ולא רק זה, יש לו תלמידי חכמים צאצאים. כל זה, על מה הוא זכה? על מה הוא זכה? לא מוכן לשנות את השם. זה תמיד, אני מספר את זה בליל הסדר, את הסיפור הזה. אבל חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא גאל את ישראל עד שלא שינו את שמם, לשונם ולבושם. פה אנחנו רואים חידוש. הוא גאל את המשפחה הזאת, את הנשמות האלה, רק שלא שינו את שמם, זה הכל. לא היה להם לבוש, לא היה להם לשון, לא היה להם כלום. רק שם. אבל רואים, שהבן סיפר לי את כל זה, הוא אמר לי, תגיד לי, יש לי שאלה, שאל אותי. אמר לי, תגיד, למה באמת אבא שלי לא רצה לשנות את השם? זה יהודי שברוך השם, הידיד שלי הוא בעצמו תלמיד חכם, נוסע לאומן, דורות שלמים, דורות שלמים, מה היה קורה אם אבא היה מכוון להחליף את השם, והוא רחום מחפר אבון, הם היו גויים גמורים, שאל אותי, הידיד שלי, בסוף הוא שאל אותי שאלה, אמר לי, תגיד, באמת למה אבא שלי לא רצה להחליף את השם? מה בעצם קרה שהוא לא רצה להחליף את השם? אמרתי לו, תדע לך, אנחנו בתפילת 18 כתוב בגמרא וגם נפסק בשולחן ארוך, מי שלא כיוון בברכת אבות, לא יצא ידי חובה. אדם לא כיוון באבות, אחרי מגן אברהם הוא נזכר, הוא מקובל גדול, כיוון את כל כוונות הרשע שעד סוף התפילה. אחר כך הוא אומר, רגע, אבל לא כיוונתי באבות. הוא בא שואל את המורה הוראה, אמר לו, לך תתפלל עוד פעם, לא יצאת ידי חובה. מצד שני, כיוון בברכת אבות, כיוון, אחר כך הוא כבר לא יודע, הוא לא זוכר כבר בכלל מה הוא אמר. הוא בא ושואל, יצאתי ידי חובה? אומרים לו, כן, יצאת ידי חובה. שורש כל התפילה זה ברכת אבות, זה רואים פשט של ההלכה. אמרתי לו, תדע לך, למה? למה חז"ל כל כך הקפידו עלינו שנכוון באבות? אמרתי לו כך, אנחנו יהודים, כל יהודי, נולדת מאמא יהודיה, אתה יהודי, זהו, זה מציאות שאי אפשר, לא יעזור שום דבר. אתה יכול, אדם יכול חלילה, ללכת לכנסייה, לטבול אלף פעם, יגיד לו, אתה נוצרי, אתה נוצרי, אתה נוצרי, כתוב בגמרא מהו? יהודי. אי אפשר לשנות את המהות. יהודי זה יהודי. אמרתי לו, אנחנו כיהודים קיבלנו מתנה מאברהם, יצחק ויעקב. מה המתנה? יש לנו נשמה אלוקית שלעולם לא הולכת לאיבוד. אין כזה דבר. אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אין דבר שעומד בפני הנשמה הזאת. הניצוץ הזה, האור האלוקי הזה שבתוכנו, זה חלק אלוקה ממעל. אפשר לחסות את זה, לחסות את זה, לחסות את זה. אבל כשרוצים לבאר את זה, אמרתי לו, הנשמה של אבא שלך הרגישה שהולך להיות פה, זהו, כי לכאורה, חס ושלום, אסון נורא. באותו רגע הנשמה דיברה. הנשמה, אבא שלך לא ידע, אבל הנשמה שלו אמרה, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן שאתה תשנה את השם. הניצוץ האלוקי הזה, העיר בו כל כך חזק, תראה מה הוא עשה, הפך דורות שלמים. דורות שלמים, ברור השם, שומרי תורה ומצוות, לא רק זה, תלמידי חכמים, גם נוסעים לרבנו. דורות שלמים, מכוח מה? מכוח האור האלוקי. ברור השם, אומר רבנו, לכל אחד מאיתנו יש את הנקודה הזאת. לכל אחד מאיתנו יש את הנשמה, האלוקית. אז הכוח הזה, זה הכוח שלא יבאר שום יהודי. הקדוש ברוך הוא, זה כתוב של, ולא ידח ממנו נידח. אם יש לנו נשמה אלוקית, אי אפשר לדחות אותנו. אפשר לסובב אותנו סיבובים. מישהו סיפר לי, היה מארגן מסיבות. היה מארגן מסיבות באודו, בנפל. נפשתי אותו לפני כמה חודשים. אז אמר לי, איך הוא חזר בתשובה? ברוך השם, היום חזר בתשובה. אז הוא אמר לי, אני אספר לך איך חזרתי בתשובה.
אמר לי, הייתי, אני ארגנתי, הייתי בין המארגנים של מסיבה גדולה בנפאל. עכשיו זה, יש את הרעידות אדמה, זה הכל מהמסיבות טבע שם, הרעידות אדמה. אז אומר, היה המסיבה, עכשיו הוא מספר לי בגאווה, אתה יודע מה זה? 4 ימים של מסיבה. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אתה יודע, זה ירידת הדורות. 4 ימים מסיבה טבע בנפאל, זה ירידת הדורות. הוא נפגע, אמר לי, למה, מה... אמרתי לו, אתה יודע, תראה, אחשוורוש, 180 יום עשה מסיבה. אתם, 4 ימים, עם, עוד עם כדורים ופטריות ועשבים, אתם מצליחים להחזיק 4 ימים מסיבה. תראה, אבל אמרתי לו, אל תתייאש, זה ירידת הדורות. אמרתי לו. אבל ספר לי ככה, אומר לי, ביום השני של המסיבה, 3:00 לפנות בוקר, אומר שם, אומר, באיזה עולם בדיוק הייתי, אני לא יודע. הוא היה לו ספק, עולם האצילות, עולם הבריאה, יש שם כל מיני עולמות במסיבות האלה. אומר, נקשה אליי בחורה ישראלית שאני מכיר אותה, אין לי קשר איתה, במיוחד אבל אני מכיר אותה. אומר, 3:00 לפנות בוקר ניגשת אליי, השתקלת לי בעיניים ואומרת לי, אני יודעת מה התיקון שלך. אומר, עכשיו ברגע שאני שומע את הדיבור הזה, אני יודע שהיא הולכת להגיד לי את האמת, את התיקון שלי האמיתי. אני יודע שעכשיו אולי אני הולך לשמוע האמת. אמרתי לה, מה התיקון שלי? היא אומרת לו ככה, התיקון שלך זה כל יום להניח תפילין. הוא אומר לי, מאותו יום אני כל יום מניח תפילין. שמה במסיבה כבר הלכתי וחיפשתי תפילין, הלכתי תפילין, מאותו יום אני מניח כל יום תפילין, ברוך השם חזר לארץ וחזר בתשובה. זה, רואים איך הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי. רק אמרתי לו, תראה, אני רוצה עכשיו לגלות לך סוד, שאתה, זה לא דיברתם במסיבות. אמרתי לו, אתה יודע מה זה מסיבת טבע בנפאל? אמרתי לו, תדע לך שמסיבת טבע בנפאל זה סוד, זה קשור לסודות הגאולה. אמר לי, איך זה קשור למסיבות, לסודות הגאולה? אמרתי לו, אני אגיד לך איך. מסיבה, אתה יודע מה זה מסיבה? אמר לי, מה זה? רוקדים. אמרתי לו, לא, השורש של המילה מסיבה זה סובב. סובב, יש, אמרתי לו, יש בקבלה כתוב שיש עולם העיגולים. זה עולם עליון מאוד. זה הסובבים, זה המקיפים. אז העיגולים שמסובבים. טבע, מה זה טבע? טבע, גימטריה, טבע, אלוקים. אז מסיבות טבע זה המקיפים של שם אלוקים. איפה הם מאירים? בכל הנפילות של עם ישראל, לכן זה בנפאל. זה בכל הנפילות של עם ישראל, המקיפים אותם, המקיפים של שם אלוקים. אמרתי לו, לכן חזרת בתשובה שם. זה השכינה, ירדה איתך לתוך כל המקומות האלה, ירדה איתך לכל המקומות האלה, אלתה אותך משם. ברוך השם שרואים את זה הרבה, הרבה מאוד את הנקודה הזאת היום. אז יש, בכל אחד מאיתנו, יש את הניצוץ האלוקי, את הנשמה האלוקית שבתוכנו, וזה מה שאנחנו אומרים בבוקר, לא היה נשמה שנתת בי תאורה. השאלה היא, איך אנחנו זוכים להעיר אותה, להתחבר איתה, לחזק את הנשמה הזאת. אומר רבי, זה למעשה, לפי האמת זה כתוב בכל הספרים הקדושים. בפרט, הבן איש חי כותב, יסוד, היסוד שמצאנו את זה הכי הרבה כתוב, זה בכתבי רבנו ארי. רבנו ארי הקדוש כותב את זה בעשרות, אם לא מאות מקומות, את היסוד הזה. אומר רבנו ארי הקדוש, איך אדם זוכה להאיר את הנשמה האלוקית בתוכו? אומר על ידי שהוא מתחבר ומתקשר עם צדיקים אמיתיים. כשאנחנו אומרים, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו וכולי, אומר הבן איש חי, אומר, הנשמה של הצדיק מאירה באדם ומעוררת את הנשמה האלוקית שלו לחיים. היא מחזקת, היא מחיה את הנשמה. אז כל פעם שאנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיקים, נוסעים לקברות צדיקים, להדליק בבית נר של צדיק, צריך לדעת, באותו רגע, הנשמה של הצדיק מאירה בנו. ואחד הדברים, אולי זה הדבר הכי חזק, ששומרים עלינו בדורות שלנו, זה ההתחברות וההתקשרות שלנו עם הצדיקים. אז לפני כמה זמן, היה איזה יהודי שבא אליי בירושלים, אחרי שהוא בירושלים, ואמר לי, תראה, אני לומד בכולל של אברכים, תלמידי חכמים, ואחד אמר לי, הוא שמע שאני קצת מתקרב לברסלב, הוא אמר לי, תיזהר מזה, יש שם היסודות של עבודה זרה. הוא שאל אותו, מה העבודה זרה? הוא אומר, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, זה יסוד, זה עבודה זרה, מה פתאום אתה מקשר את אותך? כל הצדיקים, תתפלל לקדוש ברוך הוא, מה זה התקשרות עם כל הצדיקים? אמרתי לו, אז בוא עוד מעט נדבר על הנקודה הזאת.
אבל רק לפני זה, מכיוון שזה יסוד, הרי אני מקשר את עצמי, זה לא רק רבנו, רבנו זה לא היחידי שאנחנו מוצאים את זה. אז בוא נראה, בוא נלמד כל אלה שאומרים את זה כדי להיזהר מהם. זה עבודה זרה. יש בזה שרח של עבודה זרה. אז אמרתי לו ככה, יש בקבלה, יש אחד מגדולי הקבלה, ועל פי דרך הקבלה, ככה כל המקובלים מסכימים, שמי רבנו הרי ועד הדור שלנו הגדול ביותר, זה ידוע, רבנו הרשש. מי גדול לנו בקבלה כמו רבנו הרשש. וגם רבנו הרשש הרי תיקן סידור. כל התפילה, כל המקובלים שמכוונים בתפילה, זה ידוע. וזה לא יזוזו מפתח האוהל של הרשש. הסידור של הרשש, היסוד והשורש של כל הכוונות של כל המקובלים. כתוב בסידור הרשש, אמרתי לו, בתפילת ערבית. אנחנו אומרים בתפילת ערבית, לפני המידה, מה אנחנו אומרים? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. יש כוונות. אמרתי לו, בוא נגלה לך כוונה אחת. אמרתי לו, אני לא יודע כוונות, אבל ראיתי, מישהו יראה לי בסידור הרשש, בוא נספר לך מה כתוב שם. שמע ישראל. אחר כך אנחנו אומרים, השם אלוקנו, השם. ובסוף אחד. אבל יש בתוך זה את המילים, השם אלוקנו, השם. אמרתי לו, תפתח סידור הרשש, תפילת ערבית, קריאת שמה, השם אלוקנו, השם. השם הראשון, מה כתוב? מתחת לשם, מתחת למילה השם כתוב שמה, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם נפש הצדיק. השם אלוקנו. אלוקנו, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם רוח הצדיק. השם השני, השם אלוקנו, השם. השם השני, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם נשמת הצדיק. אמרתי לו, לפי דברי אותו תלמיד חכם, יש פה בעיה עם סידור הרשש. אולי צריך להגיד לכל המקובלים, מלפני 200 שנה, להגיד לכל המקובלים שיש פה בעיה עם הכוונות. אבל אמרתי לו, באמת, זה הרבה הרבה יותר בעייתי. מדוע? כי רבנו הרשש, למה הוא כותב את זה בסידור הרשש? מאיפה הוציא את זה רבנו הרשש? הוא לא היה ברסלבר, עד כמה שידוע לנו. הוא לא למד את זה מברסלב. אז מאיפה הוא קיבל את זה לכתוב את זה בסידור הרשש? אומרים תלמידי רבנו הרשש, זה כתוב בשאר הכוונות של רבנו הרי. אז אנחנו כבר מתחילים להסתבך בשרח עבודה זרה גם עם רבנו הרי. אז הרי, רבנו, הרשש, כולם מסובכים עם עבודה זרה. עד רבה, יש מקשים על הרשש, פה מקשים על הרשש. מה הקושייה על הרשש? אני אגיד לכם מה הקושייה על הרשש. יש קושייה ויש בברסלב גם תירוץ על זה. תירוץ אמיתי, שזה תלמידי רבנו, תלמידי הרשש מתרצים את זה. שואלים על הרשש, לפי שאר הכוונות, למה תיקנת את זה רק בקריאת שמה של ערבית? צריך גם בקריאת שמה של שחרית להגיד את כל זה. זה פשט שאר הכוונות, צריך להגיד את זה גם בשחרית. למה כתבת את זה רק בערבית? אז זה הקושייה. לא למה הוא כתב את זה, למה הוא לא כתב את זה גם בשחרית? מסבירים יסוד נפלא מאוד. אומרים, בבוקר, שאומרים קריאת שמה של שחרית זה זמן של חסד. אז לא צריך כל כך את הנקודה של הצדיק, אבל בלילה שמתגברים הדינים, יותר חשוב לחבר ולקשר את עצמנו עם הצדיק שיסייע לנו באמת להעלות את כל מה שצריך להעלות בקריאת שמה. זה תירוץ שכתוב בתלמידי הרשש, התירוץ הזה. אז אמרתי שזה תירוץ של ברסלב, שרואים שמתגבר החושך על האדם, האדם לא יכול לעשות שום דבר בלי הצדיק. וזה אמת לאמיתה. אני אספר לכם לסיום, כבר קצת מאוחה, אספר לכם לסיום, מעשה שלמעשה כתוב בגמרא. הכתוב בגמרא, סיפור ידוע, בגמרא במסכת חגיגה בדף תתוו. הגמרא מספרת על תנה, אלישע בן נבויה, שהיה תנה ונכשל במה שהוא נכשל. נפל לאן שנפל, כמו שהגמרא מספרת, ועבר עבירות. הגמרא אומרת, אחרי פטירת אלישע בן נבויה, לא ידעו מה לעשות איתו. לא ידעו איך לדון איתו. אמרו, לגיהנום זה בעיה להכניס אותו. מי שיודע הרבה תורה, לא יכול להיכנס לגיהנום. התורה וגיהנום לא הולכים ביחד. אמרו, לגן עדן אי אפשר להכניס אותו, יש לו עבירות. לא ידעו מה לעשות איתו. השאירו אותו בין זה לבין זה. ספרת הגמרא, עבר שם ליד הקבר שלו, עבר התלמיד שלו, רבי מאיר. רבי מאיר הגדול, בעל הנס. היה תלמיד שלו. עבר שם, שעבר ליד הקבר שלו, הוא ראה שלא יודעים מה לעשות עם אלישע בן נבויה. אז הוא אמר, יותר טוב שיכנס לגנום, יתקן את מה שהוא צריך לתקן, ואחר כך ילך לגן עדן. או ככה או לא פה ולא פה. מספרת הגמרא, שבשעה שנפטר רבי מאיר, הכניסו את אלישע בן נבויה לגמרא, לגנום, וסימן היה שהתחיל לצאת אשן מקברו,
של אלישע בן נבויה. עבר עוד כמה זמן, עבר שם התלבית של רבי מאיר, רבי יוחנן. רבי יוחנן היה גדול המוראים, מר הדאטרה דארץ ישראל. עבר שם, ראה שם יוצא מקברו של אלישע בן נבויה. אמר רבי יוחנן, לא מצא חן בעיניו. זה לא מצא חן בעיני רבי יוחנן. למה? אמר רבי יוחנן, אחד היה בינינו, וזה התיקון, תלמיד חכם, היה חבר שלנו, היה תנא, הוא למד איתנו תורה, לא איתו, עם רבותיו הוא למד. היה תנא, היה מהתלמידי חכמים, זה התיקון שמתקנים אותו, שולחים אותו לגיהנום. אמר רבי יוחנן, ומי הוא זה שיקח אותו מידי? ככה כתוב בגמרא. עכשיו, לא ברור מה בעצם עשה רבי יוחנן. הכתוב, הגמרא אומרת שאחר כך עבר זמן, והפסיק האשן לצאת מקברו של אלישע בן נבויה. הבן איש חי, כידוע, כתב פירוש על אגדות של הגמרא, שזה נקרא בן יהוידע. בבן יהוידע, על מסכת חגיגה, אפשר לראות את זה בדף תתוו, שואל הבן איש חי שאלה. אומר, אבל אני לא מבין, הרי אלישע בן נבויה באמת צריך תיקון. עדיין לא, הוא לא תוקן לגמרי. רבי יוחנן הוציא אותו מהגנום. הגמרא אומרת, הוציא אותו מהגנום. אבל איזה תיקון עכשיו הוא סידר לו? הרי צריך לתקן את אלישע בן נבויה. הוא לא יכול להכניס אותו ככה לגן עדן. אומר הבן איש חי בלשון הזאת. אמר רבי יוחנן, תנא, תלמיד חכם, לא מתאים שהוא יהיה בגנום. זה לא מקום מתאים לו. הוציא אותו מהגנום. מה עשה בשביל לתקן אותו? אמר רבי יוחנן, אני אביא אותו בגלגול נוסף לעולם הזה. אז אומר הבן איש חי, טוב, הוא יבוא בגלגול לעולם הזה. אבל יש סכנה גדולה מאוד שהיצר יחטיא אותו. פה בעולם הזה זה מסוכן. אולי היצר יחטיא אותו. מה הועיל רבי יוחנן בתקנתו? אולי זה יהיה קלקול. זה שאלה ששואל הבן איש חי. אומר הבן איש חי, אמר רבי יוחנן כך, אני מביא אותו בגלגול. ובגלגול הזה אני אתעבר בו. אני אהיה איתו כל הגלגול הזה. ואני רוצה לראות, ככה אומר הבן איש חי. אמר רבי יוחנן, ואני רוצה לראות מי מהכוחות היצרה יעיז להתקרב אליו שאני מעובר בו. אומר הבן איש חי, הוא ראה בכתבי רבנו הגדול, הארי הקדוש, שעיקר התיקונים בדורות האחרונים זה על הדרך הזאת. שצדיקים מתעברים בנו ומצילים אותנו מכל מה שצריכים להציל אותנו. ככה כותב הבן איש חי בבן יהוידע. כשראינו את זה, אז אמרנו, זה לימוד גדול מאוד. הבן איש חי הזה זה לימוד, הגמרא והבן איש חי זה לימוד מאוד גדול. זאת אומרת כך, הרי אנחנו יודעים איזה יצרה נורא והיום יש בעולם. כדי להינצל מזה, הבן איש חי אומר, מה לעשות כדי להינצל מזה? צריך שצדיק יתעבר בנו. לכן, כשאנחנו נוסעים ליוסף הצדיק, לרבי שמעון, לרבנו ארי, בפרט שאנחנו נוסעים לרבנו שקיבל על עצמו, לעסוק בתיקוני כל הנשמות, אנחנו לא חייבנו את רבנו, רבנו בא וגילה לנו, קיבלתי על עצמי תיקון כל הנשמות. מה אנחנו צריכים להגיד? צריכים לנסוע לרבנו, להגיד לו, רבנו, תשמע, אני יודע שאתה יודע מה קורה בעולם, אבל תמיד יש מה לחדש. יש לי מה לספר לך, אתה יודע כמה אתרים נפתחו, אתה יודע כמה קליפות ירדים, כל שנייה עוד ועוד קליפות. אל תצפה שאני אעמוד בכל זה. אל תצפה. תראה, אני באתי אליך, אני לא יכול לעמוד בכל זה. אני קראתי, זה טוב להגיד את זה, קראתי בבן יהודה, להגיד לרבנו, בחגיגה דף תתווה, והבן ישחי כותב, שאם צדיק מתעבר בי, אז הוא יכול להציל אותי. אז אני אומר לך, תתעבר בי. תתעבר בי, תציל אותי, כי אני בכוחות עצמי לא יכול. אז אמרנו, כנראה, זה מה שרבי נתן התכוון, שאמר לרבנו, תכניס אותי לשק שלך ותקשור אותי חזק. אל תעזוב אותי. זה הנקודה השלישית בבירור המדמה. שעל ידי שאנחנו זוכים להתחבר, להתקשר עם צדיקים אמיתיים, הבן ישחי כותב, בסוף הפירוש הזה, אומר הבן ישחי, הוא ראה בכתבי רבנו הגדול, הרב זצ"ל, רבנו הארי, שעיקר התיקונים בדורות האחרונים זה על זה הדרך, על ידי שצדיקים מתעברים בנו. כך הוא כותב, ובאמת זה כתוב הרבה ברבנו הארי. אז אנחנו צריכים לדעת את זה, שהצדיקים מאוד מאוד מסייעים לנו, לבוא לרבנו הארי, לבוא ליוסף הצדיק, לרבי שמעון, בפרט אם אנחנו זוכים לנסוע לרבנו, ולהגיד להם, תתעברו בי, אל תעזבו אותי. להגיד לרבנו, רבנו, תשמע, מה אמרת? שאני אבוא אגיד תיקון הכללי, פרוטה לצדקה, וידוי דברים, הנה, עשיתי את שלי. עכשיו אתה תעשה את שלך. תתעבר בי, אתה יודע שיבואו אליי הרבה קליפות, אתה מכיר אותי, רבנו מכיר את הנשמות, אתה יודע שהם יבואו אליי הרבה. אני עכשיו סומך עליך שאתה תדאג להם. ולהזכיר לרבנו איזה לשון רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן נזיר את כל הקליפות. הוא אמר, הוא מי הוא זה שיעיז להתקרב אליו שאני מעובר בו. צריך להגיד לרבנו, רבנו, תגיד לכל הקליפות,
אני מזהיר אתכם להתקרב לפלוני, כי אני כבר בכוחותיי לא יכול יותר. אז זה הנקודה השלישית. זה הצדיק, זה מה שרבנו אומר לנו, בירור המדמה. שבכוח הנקודות האלה, שאמרנו, להעריך ולהבין מה זה כל מעשה טוב, מה זה התעוררות מכל דבר. הנקודה השנייה זה העניין של הרצונות, שעיקר המהות ובאמת המקום האמיתי של האדם זה הרצונות שלו. והנקודה השלישית זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים. צריך לדעת, באמת לאמיתה, על זה רבנו אמר בירור המדמה. אמר, כל שאר הדעות, התפיסות, זה נובע מטעויות, שהיצר הרע בעצמו מכניס בתוך העולם, כדי להחליש אותנו, לבלבל אותנו. אבל ברגע שאנחנו יודעים את הנקודות האלה, אנחנו יודעים את היסודות, ברגע שאנחנו יודעים את היסודות האלה, צריך לדעת, כל אחד מאיתנו, וכמה שנזכה יותר ויותר להפיץ את זה ולהתחזק בזה, זה יביא את המשיח. כי זה ממש סודות הגאולה. הבן אומר, רבי נתן כותב, שזה ממש יסודות הגאולה. היצר הרע רואה, אתם יודעים, יש לו ותק, הוא כבר הרבה שנים עובד. זה כבר 5,775 שנה הוא עובד היצר הרע. יש לו סדרים קבועים, יש לו יחידות, חילות, יש לו גם מוחים קבועים. עכשיו הוא יודע, אני בא, אני מפיל את האדם היהודי. טוב, פעם, פעמיים. הכי חזק, 3-4 פעמים, מה קורה לבן אדם שנופל? הוא מתחיל ליפול לעצבות, הוא מתחיל ליפול לייאוש, הוא מתחיל ללכת מדוכדך, שמרחם עליי, מה קרה לי? והוא מתחיל להיות עצוב. אומר רבנו בחיים מוהר"ן, יותר משהיצר הרע רוצה את הנפילה, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי הנפילה. אתם יודעים למה? מדוע היצר הרע רוצה את העצבות שבאה אחרי הנפילה יותר מהנפילה עצמה? מה הסיבה? אומר, רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק, הוא כותב את זה בכמה מקומות. ברגע שיהודי קם על הרגליים ומיד עושה תשובה ומיד ממשיך הלאה, הכל יתבטל. זהו, הוא אדם חדש, הכל מתבטל. לכן אומר רבנו, איך היצר רע ימנע מאיתנו לחזור בתשובה? יכניס בנו עצבות, יכניס את כל העצבויות בתוך המוח שלנו, בתוך הלב שלנו, ואז לא יהיה לנו כוח לחזור בתשובה. אדם עצוב, מה הוא רוצה לעשות? לא במקרה חריף, במקרה חריף הוא רוצה להתאבד. מסתובבים יהודים ששואלים פוסקים, יש לי אישור להתאבד? יש כאלה יהודים שמחפשים את האישור הזה. רוצים, אז, אבל מי שלא הגיע למצב הזה, מי שאמר לי, תשמע, אני רוצה להיכנס למיטה, לחסות את הראש בשמיכה, להגיד למשיח, להגיד לאשתי, אשתי, את יודעת שאני אוהב אותך ואת הילדים, תאירי אותי שתשמעי את התקיעה של השופר. עד אז, אני רק יקום כל כמה שעות לאכול משהו שהגוף יתקיים, אני אקח עוד כדור שינה עד לפעם הבאה. לא רוצה להכיר את העולם הזה. היום אנשים לא רוצים להכיר את העולם. זה היצר הרע. רבנו גילה לנו, זה בדיוק מה שהיצר הרע רוצה. מה הוא רוצה? לא יהודי בעל עבירות, יהודי עצוב. יהודי מדוכדך, הולך ככה זה שפוף, אין לי כוח. מה קרה? שרבנו התחיל לגלות את הדרך, את הדעת שלו, זה נקרא בירור המדמה, התחיל לגלות את הדעת הזאת בעולם, מה קרה? יהודי נפל, נפלו, אדם נופל, סיפר לזה מישהו, שבא עליו היצרה, הכשיל אותו, במה שהכשיל אותו, שכב על הרצפה, היצרה שם לו את הרגל, ואומר, זו, אתה רואה? אתה מובס. הוא הסתובב, אמר ליצרה, תשמע, אתה יותר חזק ממני, אני לא תוריד את הרגל, אני לא יכול לקום, אין לי כוח נגדך. אבל רק דבר אחד אני רוצה להגיד לך, עצבות, אתה לא הולך לקבל ממני. זה תדע לך, אני מפה אדבר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני בתוך ביצה, מפה אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא סיפר לי שהיצר הרע אמר לו, תשמע, אתם לא נורמליים. אמר לו, למה אני לא נורמלי? אמר לו, אתה יודע, אני 5,775 שנה עובד. אין כזה דבר, יהודי, הפלתי אותו לביצה, הוא עצוב. אתם, כל פעם אני תופס איזה חסיד ברסלב, אני מפיל אותו, ואני מצליח להפיל אתכם. זה לא שאני לא מצליח להפיל אתכם. אתם שוכבים, בתוך הביצה אתם שוכבים, אתם מסתובבים אליי מהביצה, ואומרים לי, תשמע, אבל עצבות לא תקבל ממני. אומר, סיפר לי, אומר לי, היצר הרע התחיל להגיד לו, תשמע, מה הולך פה? אני כבר מתחיל להתבלבל, אני מתחיל להתייאש ממכם. אז הוא אמר לו, אל תתייאש. אין שום יוש בעולם כלל. תיסע גם אותה לרבנו, רבנו גם יתקן אותך. אל תתייאש מזה. זה, צריך לדעת, הנקודות האלה, זה הופכת את כל העולמות. זה הופך את כל העולמות. זה אני אספר רק לסיום, זה באמת לסיום. סיפר לי, יש לי ידי טוב. הוא ידי טוב, הוא באמת חידוש גדול. הוא סיפר לי, לפני כמה חודשים זה היה,
הוא נוהג לפני שהוא הולך לישון לעשות קצת תשובה. הוא חושב מה שהוא עשה כל היום, הוא עושה תשובה, מתחרט. הוא אומר, יום אחד אני עושה תשובה, אני נכנס למיטה ואני מרגיש בלב, הוא לא אמר לי, מה? הוא אומר, תשמע, באותו יום נפלתי. הוא אומר לי, אני מרגיש בלב קצת שזה לא שלם אצלי, לא בסדר. טוב, קמתי, עשיתי עוד פעם תשובה. וביקשתי, התחרטתי, ביקשתי סליחה, הלכתי לישון, הרגשתי שזה לא בסדר. עכשיו, הידיד שלי הוא מאוד גבורות, הוא כזה, לא כדאי להתעסק איתו, הוא גם חזק, הוא מיד מתעצבן. אומר, פעם שנייה שלא קיבלו את התשובה שלי, אומר, התעצבנתי. פה אמרתי, זה כבר לא בסדר. אומר, ככה, זה סיפור אמיתי, הוא אומר, קמתי על הרגליים, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, אם יש עכשיו איזה מלאך שמקטרג עליי למעלה, אני רק מבקש לך דבר אחד. תשלח אותו רק 12 שעות לעולם הזה, תן לו את היצר הרע שלי, אני רוצה לראות שהוא יעלה בחזרה לקטרג עליי. אומר, אתה יודע, אומר לי ככה, אומר לי, לא, אתה יודע איך הלכתי לישון רגוע, אמרתי, אני יודע שאין שום מלאך, אין שום נברא שמוכן לרדת לעולם לקבל את היצרה שלי. זה ברור לי. אומר, הייתי רגוע מאוד באותו לילה, ידעתי, אף אחד לא הולך לקטרג עליי. אמרתי לו, המתקת דינים מעל עם ישראל באותו לילה. זה לא רק על עצמך, או אלת, לכל עם ישראל לא אלת באותו לילה. אז זה, ברוך השם, זה הדעת שהצדיק מגלה לנו ומברר, זה הכל בירורים בדעת. זה מברר לנו, זה נקרא בירור המדמה. מברר לנו את הדעת האמיתית, את העצות האמיתיות, בעזרת השם, בזכות זה, הקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים. עכשיו רק דקה לסיום, אני רק רוצה לבקש בקשה. דבר ראשון, ברוך השם, מה שאנחנו יודעים, יודעים שעוזרים בזה, אבל תמיד צריך לחזק את הנקודה הזאת, כמה שאפשר לחזק את העבודה שלנו בלקחת דיסקים, לקחת ספרים ולהפיץ את זה, כי מן הסתם חלק אתם יודעים, אבל רואים היום כל העולם כולו צמא לדיבור של רבנו. וזה דבר שרק הולך ומתחזק הדבר הזה. ורואים, אין שום דיבור, שאף אחד לא פסיכולוגים, לא פסיכיאטרים, לא פילוסופים, אף אחד לא יכול לדבר לדור שלנו. אמרתי, לפני כמה זמן אמרתי, עוד בעזרת השם, אז אמרתי כמה חודשים, אני מקווה שזה כבר כמה שבועות. מתחילה ישיבת ממשלה חדשה, עכשיו מקימים ממשלה, אני לא יודע מי הולך להיות שם, יקימו ישיבה, אז יבוא שר החוץ, לא יודע מי זה יהיה, ליברמן אולי. ביבי יגיד לו, ליברמן, תתחיל זה, תגיד מה אתה יודע על הנושא. ליברמן יגיד לביבי, ביבי, אני אגיד לך את האמת, אין לי חיות, אני בכזה צמצור, אתה יכול להגיד לי איזה דיבור של התחזקות? הביבי יגיד לו, יוכיח אותו, ינזב בו, אמרתי לך לקרוא השתפכות הנפש לפני שאתה מתחיל, בא לישיבת ממשלה. אמרתי לך, דבר כמה דיבורים עם השם. אז זה, אנחנו אומרים את זה בבדיחותה, ברור לנו שלא יעבור הרבה זמן וזה יהיה האמת לעמיתה. אין לנו ספק בזה. כי זה רואים איך שכל ההנהגה הולכת, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה כפייה, כפייה דתית להתקרב לרבנו. אין חיות, אין עצה, אין דעת שיכולה לעזור באמת, באמת לנשמות. לכן, צריך לדעת שהעזרה בהפצה זה ממש להילחם, זה המלחמה של רבנו. לקחת כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, לקחת דיסקים, כל אחד מה שיכול, ספרים, ופשוט לתת, לחלק, להפיץ את זה, זה הופך את הנשמות. זה ממש הופך את הנשמות. זה דבר אחד. דבר נוסף, והשם זיכה אותנו בערב פסח, הוצאנו ספר, זה נקרא הר המור. הספר הזה, כתבנו את זה במיוחד, להקל מאוד. זה ממרות קצרות, שכל עמוד זה ממרה, מדברי רבנו, מתוך ספרים, שליקטנו, שעיקרם זה התחזקות. זה בן אדם שלא יכול עכשיו לשבת, ללמוד ככה מאמרים, תורות, שקשה לו, וזה, כל אחד עובד מאיתנו, ואז הוא יכול לפתוח, יכול לקרות ממרות. ולכן זה ספר שמאוד מאוד יכול לחזק כל אחד מאיתנו, וגם את האחרים. אז כל מי שזה, יש את זה, אפשר לקנות את זה בחוץ, אם קונים יחידים, אז זה 30 שקל, אם קונים להפצה, אז 25 שקל, אפשר לקנות כמה ביחד, ובעזרת השם, ככל שנזכה להפיץ את דבר רבנו, זה ממש הגאולה. אמר לי, היה לי שיחה לפני כמה זמן, גם עם הרב ברלנד וגם עם הרב שלום ארוש. שניהם אמרו לי, כל הגאולה, ממש המשיח מחכה רק להפיץ את דבר רבנו. שכל יהודי
יגיע לדברו בנו, וזה יהפוך בעזרת השם את כל העולמות. יהיה רצון שנזכה לגאולה ברחמים חסדים.